אני לא מתכוון לרקוד או לקפוץ או לשמוח או לעלוז כשיש חקירה כנגד ראש ממשלה בישראל. אני חושב שצריך לתת למערכת אכיפת החוק לעבוד הכי טוב שאפשר. אני סומך את ידיי עליה ואני מעדיף לנצח את נתניהו על כישלונותיו המדיניים, הביטחוניים, הכלכליים והחברתיים. <אח> אני בעצמי הייתי עכשיו נתון לחקירה שאני חשבתי ועדיין מאמין שנולדה ממקום פוליטי. <אח> אז אני חושב שצריך לתת למערכת אכיפת החוק וגלגלי הצדק לטחון ואז נדע איפה אנחנו עומדים. <אח>